עושה זה רק בשביל שיהיה לך טוב. אני יודעת שכאילו כל מה שאת עושה זה מאהבה וזה, ואני מעריכה את העובדה שכאילו את דואגת לי כי זה לא מובן מאליו, אבל מה שכן זה חופר וזה קרצייה וזה... אבל תביא חיבוקי למעלה, את חת הבייבי שלי. אמא, זוז, אני אוהבת אותך, אני אוהבת אותך, מה אני אעשה שאני אוהבת אותך? אני יודעת שאת אוהבת אותי, זה היה משחק קצת שחרר. זה דאגות מגזמות. את עשית את הטעויות שלך כשהיית קטנה. את לא רוצה שאני אעשה טעויות, את רוצה שכל החיים אני אהיה פלס. אני לא יכולה להיות פלס, אני רוצה לעשות את הטעויות שלי לבד וללמוד מהטעויות שלי. איך אני אתבגר אחרת? מה את מצפה שאני אעשה? לא הבנתי. שאני אשב בבית ואני אלמד מכנת אבא איך להתבגר? טוב, אני שומעת אותך ואני שומעת את מה שיש לך להגיד לי לחשוב על מחנה קיץ הזה. בואי נחקור קצת יותר לעומק ובואי נראה.